מהי התפיסה הכלכלית-חברתית של גדעון סער, ראש מפלגת תקווה חדשה? על פי מצאה, תקווה חדשה תעודד כלכלה חופשית, תיאבק בבירוקרטיה ותפעל לשוויון הזדמנויות לכל אחד. בפועל, גדעון סער הוביל ב-2007 חקיקה להארכת חופשות הלידה, וב-2013 הוביל מאבק כנגד המסתננים. ב-2014 הוביל רפורמה לחלוקה מחדש של הכנסות תשלומי הארנונה בנגב, רגע לפני הקלפי. בואו נזרוק את הספינים והקמפיינים לפח, ופשוט נשאל, במה אנחנו מאמינים? יחד נחזיר את האידיאולוגיה לפוליטיקה, ונצביע למה שאנחנו מאמינים בו בפריימריז של ישראל.